בוא, אורי. קיץ עכשיו, אין חלזונות. אורי. לפעמים יש. אנחנו נוסעים. ככה אתה בא? אני אמר שאני בא. אני מכיר את המקומות האלה. זה לאנשים שאין מי שיטפל בהם. מי יטפל בו? השניים וחצי מדריכים שמתחלפים שם כל שנה? אהרון, אני לא מתכוונת לנהל את השיחה הזאת עוד פעם. טוב לו פה. אורי! אורי! הלו, תמרה. איפה אתם? אורי, הוא פשוט... אהרון. הוא צריך עוד זמן. אני לא מוכנה לזה, יש צו מבית משפט, ואני לא מתכוונת לוותר לך יותר. אהרון. אהרון. כרטיס אשראי שלך וחתימה שלך כאן. מה אם אני פשוט אשלם במזומן? מן כשאתה עושה את זה? אני לא מוכנה לעשות את זה ככה, אתה שומע אותי? כבר עזבת את הכל, כבר היית שם. בסקורת של 90 אלף דולר בשנה אתה זרקת לפח. מה זה שייך? מה זה שייך? שייך! כל פעם שמשהו לא מצליח, אתה חותך, אתה קם ואתה הולך. אורי מקסים, ורואים שאתה אבא מסור, והוא כבר לא ילד.